לפני שנערכים טבלה מעניינת על עת פקידה, ה-TPNV, והזמנים שהם מסוגלים לגאולה, שהחמסנו, בכל זאת יש פה דברים שמופיעים באינטרנט, בעיתון של רב יוסף ברגר, מן אלון פנינים של רב יוסף ברגר, והוא אומר את הדברים האלה, אמר הכותב, השבוע נקראתי לאחד מגדולי הצדיקי דורנו שליטה, שאמר לי דברים נוראים ונוקבים את כל חדרי הלב, לא הייתי מסוגל לחודבון, ולא ביקשני לפרסמם ברמים, למה נשמע ביראו. ואלו הדברים שלו, חבל, חבל, החמצנו כך בתאור הצדיק, פורים תשע"ו, זה היה זמן מיוחד של את רצון לגאולת עם ישראל, כמה חבל, כמה חבל שנדחה. והוא ממשיך עליו ואומר, זה ברור שהמחלוקת, הפלגנות, צרות עין, שנאת חינם, בתוך מחננו גם על כך, כן, כך הוא אומר, מתי כבר יבינו זאת, שמה שגם חורבן בית המקדש, לא יצטרך לבית המקדש לבנות, מתי כבר יבינו, ומי יודע את הסוד הזה, כשיש זמן ראוי, הוא עובד בכל הכוח, אנחנו שנאת חינם בתוך מחננו, כיוון רואים את זה, ממש זמנים שמסוגלים לגאולה, אז שנאת חינם מכל הצדדים הולכת וצוברת תאוצה, וכל הצדדים רואים את זה היום ממש בחוש, כל העבודה שלנו להבין זאת ולא לתת את הכוח לקטרג, כמה חבל, כמה חבל שהחמצנו, צריכים ללמוד לקח ממה שקרה לפני השעה, הייתה מחלוקת נורא בקרה מה שקרה, כן, דברים שאומר, אחד מגדולי צדיקי הדור, כל מה שמעניין זה מה שכבר פרסמנו לגבי עת פקידה שמביאה פעם אחת בתורה, עם השנה ה-TPNV, רואים, ואפילו פורים גם חוצה את זה, ו... כמובן גאולה מתאים, וגם משיח, מעניין שמופיעים תאריכים אחרים שהיו, והפסדנו כנראה, מופיע פה טבת, מעניין, וכמובן שהיסוד הגדול לגאולה, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים עליה בתשובה, שמופיע פה דילוק קטן של בתשובה, ועם פסוקים שממשיכים ואומרים, כן, כל המצווה שאנוכי מצווה אתכם, תשמרו לעשות למען תחיון, כן, כל המצווה, לא רק מה שנוח, מה ש... אלא הכל, ועוד פעם סוכים משמעותיים, חוקים ומשפטים לעשותם, אתם בארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה, ונשמרתם מאוד לנפשתכם, ממש דברים חשובים ביותר. מעניין שמופיע פה עוד תאריך, מינימלי בספר במדבר, יוד ניסן, כן? שבת הגדול, זה יוד ניסן במצרים, לא לספק, אנחנו נכנסים לתקופה חשובה, תקופת ניסן, בניסן, נגלו, בניסן עתידים לגאל, אבל הכל חשוב בהכרה שעם ישראל הוא אין עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. אין, כפי שאחד אומרים, אותיות של אחדות, אין להם בן זוג, א' ב' ג' ד', אבל אין לנון ב' יכול להיות, אין עם לבדד ישכון, כפי שאומרים פרשים, שעם ישראל ידע שהוא עם לבדד בעולם, אז לא יצטרך לחשב במה שהגויים אומרים. אבל שרוצה להיות כמו שכל האומות, כמו שרבין אמר, לא עוד אין להם בדד ישכון. אז רואים את כל הצרות כמה מתחשבים במה שהעולם אומר. אם כן, לימודים חשובים ביותר מהטבלה הזאת, אקטואלית מאוד לימינו אלו.